אני מנסה לחשוב, אני אומר לכם, אני מנסה לחשוב, ואני אומר, בואי נה, אנשים לא חושבים. השכל שלהם, רבותיי, מנוון. אני אומר לכם, אתה מסתכל בפנים, קורוזיה לא יעזור לו. הכל נתפס, כל הגלגלים לא זזים, הכל חורק שם. הוא לא חושב, הטלוויזיה חשבה בשבילו, והאינטרנט חשב בשבילו, והעיתון, אמרו בעיתון, והיה מפורש ברדיו, מפורש בחדשות, מפורש, כאילו זה רמב״ם. מה מפורש? מי דיבר שם? תגיד לי, איזה אבא למד שם? כאילו, מה קרה לך? אתה יודע מי אמר את זה? יאיר לפיד! אז מה, גדול הדור, חזק וברור באמת. מה הייתי עושה בלי יאיר? השם יעזור. די, נו, באמת, אבל רבותיי, כשאתה מדבר על משהו, שאתה מביא סימוכים, תבין בומבה, וואו! אומרת הגמרא, תגיד לי, מה אתה מביא? תראו את הגמרא שלנו, הגמרא מביאה ממרה של רבי שמעון בר יוחאי, אתה שומע את השם שלו, אתה נופל. הגמרא לא נופלת. אומרת הגמרא, רבי שמעון אמר, ככה מביא עליו 8 קושיות, אין הלכה כרבי שמעון. אה? בוא נעשה רבי שמעון. אין בגמרא הנחות, אני רבי שמעון, אני רבי מאיר, תהיה מי שאתה רוצה. אם אתה לא בא עם אמת מוצקה, יש ראיה נגדך, שלום. רבותיי, אף אחד לא, מכם אולי לא יודע, אולי הרבה לא יודעים. רוב הדינים שרבי שמעון אמר בגמרא, אין הלכה כמותו. אז מה, התורה שלו היא לא תורה? תורת אמת. 70 פנים לתורה. הלכה נפסק כמו צד מסוים. אין מה לעשות. אם יש כלל בתורה שאומר, על פי שניים עדים יקום דבר הזה, שני עדים, ואם יבוא עד אחד יהיה הכי טוב בעולם, העד הזה זה משה רבנו. מועיל? לא מועיל, אבל אני משה רבנו. משה רבנו, גם אתה מחויב לתורה. התורה אמרה, על פי שניים עדים, ואתה משה? רבותיי, על פי שניים עדים יקום דבר. שני עדים שהם אחים. אחים. פסולים לעדות.